היי, שלום לכולכם וברוכים הבאים לסרטון חדש. היום אני מכין דג מרוקאי לשבת. בוא מיד נצא לדרך. אוקיי, אנחנו מחממים שמן זית כ-6 כפות. אחר שהשמן יתחמם אני מוסיף את שיני השום שלנו, בתוך כדי ערבוב אני מתגן אותם כדקה לערך. אפשר גם לחתוך את השיניים, לקצוץ את השום אם אתם רוצים. בכל מקרה השום הזה ככה די נמוג לתוך התבשיל, אז מי שלא אוהב לנגוס בשן שום שלמה הוא גם משנה את הטעם שלו למתקתק יותר, אז אין שום בעיה, אבל לשיקול דעתכם. אז אמרנו 6-7 כפות שמן זית, מחממים, מוסיפים את השיני שום. לאחר כדקה של טיגון של השום אני מוסיף את הפלפלים. את הגזרים, את הכמויות כבר אמרתי לכם של הדברים האלה קודם. את הפלפל החריף. הכל יהיה כמובן במתכון. אנחנו מערבבים ומתגנים יחד 5 דקות. לאחר 5 דקות הוספתי 2 כוסות גרגרי חומוס מקופסה שסיננתי אותם מהנוזדים. ניתן לערבוב קל. אוקיי, כעת אני מוסיף את העגבניות שקצצנו. ובשביל להשאיר את הטעמים אני מוסיף גם בערך רבע כוס עגבניות מרוסקות. שימו לב שלא אמרתי, העברתי את זה למחוות סוטאז' שהיא יותר גדולה. שוב אני מערבב. כעת אנחנו עוברים לחלק של התבלינים. קחו לכם קערה, שימו בתוכה 2 כפות פפריקה. אם יש לכם פפריקה מרוקאית יותר טוב, חצי כף כמון. זה לא כמון. עכשיו אני שם כמון, קודם שמתי קורקום, אז שמתי חצי כף קורקום, ועכשיו חצי כף כמון. חצי כפית מלח, חצי כפית סוכר בשביל איזון הטעמים, וכפית פלפל שחור. אין לנו פה פרחת חריפות. אנחנו מערבבים כל התבלינים. שנייה. אוקיי, לזה אני מוסיף לתבלינים, את הרוב התבלינים הזאת אני מוסיף רבע כוס שמן זית ומערבב. אנחנו בעצם מחלקים את הטיבול שלנו לשניים על מנת שגם הדגים שאנחנו נשים אחרי זה יקבלו חלק מהטיבול, כי אחרי זה אנחנו לא רוצים להכניס את הדגים להתחיל להפוך אותם על מנת שהם יספגו את הטיבול. חלק אנחנו מכניסים עכשיו וחלק אחר כך. אוקיי, אז אני מוסיף את הטיבול ומערבב, ופשוט אנחנו עכשיו נכין כמות זהה של תבלינים, אבל אותה נוסיף רק על הדגים, תכף נוסיף אותם גם. אוקיי, כעת אני מוסיף חצי מכמות הסבי טיבול שקצצנו קודם, כאמור חבילה של כוסברה וחבילה של פטרוזיליה, חצי מהכמות. טוב, כעת אני מוסיף את הדגים, כאמור 8 פילטים של דג אמנון. מעליהם אני מוסיף את הכמות, החצי השני בעצם של התבלינים, זוכרים שהכנו קודם,
אז עכשיו זה החצי השני, אני פשוט שופך מלמעלה כך שזה יחסה את הדגים. מעל זה אני מפזר את החצי השני של הפטרוזיליה והכוסברה. מעל הכוסברה והפטרוזיליה אני שופך ליטר מים רותחים. אני קצת מהדק את זה על מנת שכל הדגים יהיו בתוך הרוטב. תראו כבר זה נראה פשוט מדהים, והריחות, הריחות, כל השילוב של התבלינים והירקות עושה נפלאות עם המתכון הזה. עכשיו אנחנו מביאים לרתיחה. אוקיי, אנחנו מביאים כעת לרתיחה. לאחר שהיא מגיעה לרתיחה אנחנו מעבירים ללהבה בינונית נמוכה, מכסים ומבשלים עוד כחצי שעה. אוקיי, לאחר כחצי שעה הדג מוכן. תראו איזה שפע של צבעים יש פה, זה עדיין מבעבע ולוחש, אבל בעיקרון זה מוכן להעביר לצלחת. אפשר לאכול את זה עם כל מיני תוספות. דג מרוקאי, אם אהבתם את המתכון בסרטון אתם מוזמנים לעשות לייק בתחתית הסרטון, אתם מוזמנים להירשם לערוץ אם עדיין לא נרשמתם, וכמובן לספר על הערוץ שקדי יום קוקינג לחברות וחברים. המתכון יהיה בתחתית הסרטון. תודה רבה ולהתראות.